כן, זה ערך לי 20 שנה עד שהייתי אימא. למה זה חשוב כל כך להיות אימא? כי ילדים זה הנצח. אין שום דבר שמנציח אותך כמו הילד. שירים, דליה. עזבי את השירים. פרס ישראל, דליה. זה חקוק באיזשהו מקום. אנשים ילכו וישירו את השירים עם המנגינה. אבל הם לא קרובים לי, הם לא קרובים לי. הילד זה, זה הדבר הכי ממשי שיצא מתוכי. את יודעת שזה מדהים אותי לשמוע שזה יותר נצח מן השירה? אני חושבת שלגבי כל אדם זה כך. בתור להצגה. אתה ואני אולי לא נזכור איך עמדנו יחד בתור יד ביד, וכל פעם שדיברת אליי, אני מאום לא שמעתי בגלל האימהות והילדים, ועד שגחנתי להקשיב, אתה כבר גמרת, כך לא יכולנו להחליף מילה. ילד, אל תפחד, עמוד בצד. ואתה פחדת ונתת לי יד, והתור, התור, זה היה תור שאי אפשר לעבור. הפחד הלך ונקבע לך בעיניים, ואני פחדתי שתבכה. ופתאום אמרת לי, כבר 4:30. נבהלתי, מה פתאום 4:30? ואתה נעשית קשוח ונואש, והתור, התור, געש ולא מש. ילד, עיני האגוזים שלך היו יותר מרוח חזקה בגבי. ידעתי ששום הנאה כבר לא תצמח מזה. ופתאום אמרת שאתה כבר לא רוצה. ילד, חזרנו במונית כמו השירים. אני החזקתי פנינה ביד. ערב טוב. את השיר שדליה הקריאה עכשיו, אני זוכר בתור אירוע, אירוע שקרה. זה היה מתישהו בשנות ה-80, אמא ואני הלכנו להצגה שקראו לה קריוס ובקטוס, זו הייתה הצגה מאוד חינוכית על חיידקי חניכיים והרפתקות, הם בפה הגדול. אני זוכר שהיו איזה פוסטרים ענקיים בכל מקום, לפחות פוסטרים ענקיים בקנה מידה של ילד קטן, ודובי גל הופיע שם, שזה היה מאוד מדליק. אמא ואני הלכנו להצגה, אבל איכשהו מעולם לא הגענו להצגה. זה משהו שכמובן לא היה קורה עם אבא שלי. עם אבא שלי היינו מגיעים בזמן, והכל היה מתקתק כמו שצריך. אבל אמא שלי, שלא הייתה כל כך חזקה בענייני היום-יום ובטיפול בלוחות זמנים, הביאה אותי לשם באיחור. אני קצת התבאסתי מזה שלא ראינו את ההצגה, ובזה זה נגמר מבחינתי. אבל כשאימא שלך משוררת, אתה יכול למצוא את עצמך אחרי 30 שנה, יושב בתיאטרון בירושלים ומקרים שיר על זה שלא הגעתם להצגה בזמן. דוד שלי אמר פעם שכשהיו צריכים לסדר שמשהו יעשה כמו שצריך, הוא היה פונה למזכירות הקיבוץ לטפל בעניינים, ואימא שלי הייתה כותבת שיר. זה גם היה התפקיד של אימא בבית. היא הייתה פחות תרודה בענייני היום-יום, כמו להכין אותי לבית הספר ולחכות לי כשאחזור. והיא ראתה בעצמה יותר מה שהיא קרא לו אימא רוחנית. היא אמרה לי את זה פעם, חצי בצחוק, או כמו שאימא שלי הייתה אומרת דברים, זורקת אותם לחלל לאוויר לראות איך אנשים יגיבו. אני כמובן לא הבנתי מה זה אומר שאימא שלי משוררת. כשהייתי קטן זה בעיקר אמר שאימא עובדת כל לילה עד 3:00 וישנה עד הצהריים. גם ילדים האחרים בגן לא הבינו מה זה אומר, אבל הם הבינו מה זה אומר בשבילם. חבר ילדות שלי סיפר לי לא מזמן, שכשהייתי קטן, הילדים אהבו לבוא אליי, כי תמיד היה את הסיכוי ששלמה ניצן יבוא לבקר. אבא שלי, להבדיל, אמר לי שבזכות אמא הוא הכיר את יהודה עמיחי, עמוס עוז וא' ב' יהושע, שזה מה שנקרא כל גיל וקנה המידה שלו. אמא שלי מצידה התחילה לכתוב שירי ילדים כשאני נולדתי. חלק מהם פורסמו בספר שנקרא אמא מבולבלת, ספר שאני מאוד לא אהבתי, כי היה בו שיר על עידו באמבטיה, והיה שם ציור של ילד קטן עירום באמבטיה. זה תמיד מאוד מאוד הביך אותי. את שאר השירים שהיא כתבה עליי, שמרה במחברת קטנה, שנמצאת היום אצלי, ואת המחברת היא מילה בכל מיני ציטוטים שלי, ובעיקר שירים שהיא כתבה עליי ועל החברים שלי. עכשיו, לא היו שירים על דברים שבאמת קרו, אלא על כל מיני סיפורים שהיא הייתה ממציאה אותם, על שיחות פקטיביות והרפתקאות פקטיביות שעברנו ביחד. אמא תמיד, כמו שאמרתי, הייתה מרוכזת במה שיכול להיות, מאשר במה שבאמת קרה. כמו שאמרתי, אמא רוחנית. כשקצת גדלתי, אחד הדברים הראשונים ששמתי לב אליהם, היו שאמא מדברת קצת שונה מהאימהות האחרות. אני הילד היחיד עד כמה שאני יודע, שכשהיה בא הביתה, אמא שלו הייתה שואלת אותו אם הוא רוצה לארוחת ערב שניצל תעשייתי. עוד דבר אחד שאני זוכר, בדיחה שאימא שלי תמיד סיפרה לי, בדיחה שהייתה בינינו, היא הייתה אומרת שכשהיא תמות, שאני אכתוב על המצבה שלה, אמי זיכרונה לברכה, הייתה תמיד במיטה. זה ביחס לזה שהייתה ישנה עד הצהריים כל יום. אחרי שהיא נפטרה,
אני גיליתי לגמרי במקרה שזה לא סתם בדיחה, זה פרפרזה על שיר של ביאליק. אמי זיכרונה לברכה הייתה צדקת גמורה. אבל אם אף פעם לא דחפרתי ללמוד לא ספרות ולא תנ"ך, למרות שהתנ"ך היה לה מקור עצום להשראה, מדי פעם היא הייתה צוחקת עליי על חוסר הידע שלי בשני התחומים האלה, אבל מעבר לזה היא לא התייחסה. אמא שלי לא האמינה בלהעיק על הילד יותר מדי בציפיות מיותרות, והיא הייתה גאה בי מאוד על כל דבר שעשיתי, שלא עשיתי, שהייתי יכול לעשות, ושבחרתי שלא לעשות, בעיקר אם הבחירה נבעה מהרצון שלי לישון עוד קצת. בסך הכל הייתה לי בבית אמא, לא משוררת. אמא שהייתה מכינה אוכל בערב, הולכת לפעמים לאספות הורים, ויותר מאוחר כשהתבגרתי, כמו כל ילד מתבגר, היא הייתה גם אמא שרבים איתה. ההבדל הוא שכשאנחנו היינו רבים, זה היה בנוכחות עמוס קינן, הסופר, שאמא ביקשה ממנו לתווך בינינו. אחרי שהוא לא הצליח ושנינו הבנו שאין לנו באמת על מה לריב, היא ביקשה ממנו דבר נוסף. עמוס, תכין לנו תה.